הטעות הכי משמעותית שגם יוצא לי לראות כבר תקופה לא קצרה, זה הנושא של להתנהל לפי טרנדים. כשאני אומר להתנהל לפי טרנדים, אם זה היה בעבר S&P 500, ואם עכשיו אני חווה לא מעט רצון של לקוחות להסיט כספים לשוק הישראלי, אף אחד מאיתנו לא רוצה להיכנס למסיבה שהיא כבר הסתיימה ואוספים שם את הקונפטי. ולכן מבחינתי יש 3 עקרונות לניהול מושכל. 1, זה פיזור חכם, שקול, בין השוק הישראלי לשוק האמריקאי, כמובן לשוק האירופי. 2, פיזור מטבעי, שקל, דולר, יורו. למי מעובדי ההייטק שיש להם חשיפה במניות שלהם לדולר, אז בחלק מהנכסים כמובן חשוב לייצר הגנה על הדולר כדי לייצר איזון מבחינת ההשפעות. הדבר השלישי זה הנושא של פיזור הסקטורים. איפה שיש חשיפה מוגברת לסקטור הטכנולוגיה, חשוב לאזן את זה בסקטורים מסורתיים אחרים. כך לדוגמה משקיע עם 2-3 מיליון שקלים, שנמצא כרגע בתוך פוזיציה מסוימת, והוא חושש מהשווקים. איך אתה חושב שנכון לבנות תיק השקעות ותיק נכסים היום למשקיעים כאלה? אני חושב, תראה, מלמעלה שקודם כל חשוב שכל לקוח יקבע רמת סיכון שהוא יכול לחיות איתה בשלום. מעבר לזה חשוב להבין איך עובד עולם המיסוי בכל מכשיר פיננסי ופנסיוני. אז במכשירים פיננסיים עם פטור ממיסוי או מיסוי נמוך יותר, יהיה נכון להגביר את רמת החשיפה המנייתית. במכשירים פיננסיים שהמס הוא מס ברירת מחדל, לצורך העניין 25% ריאלי, יהיה נכון להוריד את רמת החשיפה המנייתית, ובעצם זה אנחנו שומרים מלמעלה על אותה רמת סיכון, אבל אנחנו מתנהלים הרבה יותר חכם מעולם המיסוי, כי עולם המיסוי הוא עולם ודאי, ומשם אנחנו צריכים לנווט את הדברים מבחינה הזאת.